איפה הולכים טייל? מה זה? מה היה? לא זרקת? תעשה עם כוח. זהו, ויתרת? נעשה שוב. טוב, יאל, טוב. תן כיף. יאל, תן כיף. הביתה ויאכול עם רומי. אז איך היה רעב? שתיים? לא שתיים, שלוש, ארבע. שיות? לא. איזה שיות? לא. אחד. אחד. לא, את עשיתי. אחד, שתיים, שלוש. אחד, שתיים, שיות. לא, אחד, שתיים, שלוש. אפשר רגע לשים במיטה שלו? כיף פרידה. אוהב אותך. גבר. תהיה טוב. תהיה טוב, יאלי.